מכירים את זה שיש לכם הרבה רעש בראש? רעש תמידי כזה שלא מרפה. מחשבות שלא מפסיקות לרוץ מהרגע שאתם קמים עד לרגע שאתם הולכים לישון. סביבכם הכל רץ, מסתחרר ומתקדם. אנשים באים והולכים ללא הפסקה. ורק אתם בפנים שם עם עצמכם, באותה נקודה בדיוק, בכמו מין קיפאון נצחי כזה. הרבה זמן לא ישבתי לכתוב או ליצור משהו משלי, וזו יצירה יפה וכנה כזאת ישר מהלב שלי. זה יכול להיות הרעשים שבראש שלי, תקופה והגיל הזה שהכל משתנה ומתבלבל, חולף ומתחדש. אבל את האמת, אני חושב שהתחלתי להבין את זה. אני פשוט מפחד. אני לא מספיק סומך ומאמין בעצמי וביכולות שלי. שבוע שעבר שמעתי את המשפט הכי פשוט ויפה שיכול להיות. מגיע לי טוב, הוא אמר. זה כל כך פשוט וכל כך מפחיד לדעת שזה אפשרי ואמיתי. פחד המחרסם הזה יעשה את הכל וילחם בכל דרך אפשרית כדי למנוע ממני את הטוב הזה. אבל אני מרגיש שהגיע הזמן לשינוי. טוב שבי צריך לצאת החוצה למרות הכל. היכולות והכישרונות שלי חייבים להפסיק להסתתר מאחורי פחדים ושקרים אינסופיים. בדרך הזאת יהיו עוד הרבה פחדים ומכשולים טבעיים, אבל את הדרך הזאת אני מרגיש שאני חייב להתחיל, ובכל הכוח. הגיע הזמן לקפוץ למים.